ישבנו היום בדקת ולומר, אנחנו מוצאים את הרשת השבוע. ונראה שיעקב באמת להיפטר מן העולם, נפטר מן העולם, יוסף הצדיק הולך ושולח לפרעה בקשות שהוא מבקש ללכת לקבור את אבא שלו בארץ ישראל, ומתנהג יוסף עם פרעה ממש בהכנעה גדולה, בתחנונים מפרעה, מבני ביתו של פרעה, שיסכימו לקחת את יעקב לקבור אותו בארץ ישראל. צריך להקשות ולומר, יוסף הוא המשנה למלך. מה כל ההתרפסות הזאת של יוסף לפרעה, שהוא מבקש מפרעה לקבור את אביו בארץ ישראל? למה ההתרפסות הזאת? תבקש יפה, נחמד, טוב, שלום, זהו. מה כל ההתרפסות של יוסף לפרעה ללכת לקבור את אביו בארץ ישראל? אז אולי חשבנו היום לבאר ולומר יסוד גדול שכל יהודי צריך לשים אותו מול עיניו במשך החיים שלו. אמרנו כמה פעמים שכל יהודי עובר בחיים 10 ניסיונות קיומיים. וחזרנו ואמרנו מה שכתוב במדרש, שאברהם אבינו עבר 10 ניסיונות קיומיים, ואברהם אבינו הציל את העולם מיותר מ10 ניסיונות קיומיים. והמדרש אומר משל הדבר למה הוא דומה? למלך שהתחתן עם אישה, נולד לו בן, אחרי שנולד לו בן, גירש את אשתו. אחרי תקופה שוב חזר לאותה אישה, נולד לו בן שני, שוב התגרש ממנה, ושוב חזר אליה. וככה 10 פעמים עם אותו אישה התחתן, התגרש, נולדו לו 10 ילדים. מתי שהילד העשירי נולד, התאספו כל 10 ילדים של המלך, ובאו למלך ואמרו לו, בבקשה, אל תגרש עוד פעם את אמא שלנו. הפחד שאתה מתגרש וחוזר, מתגרש וחוזר, האמא שלנו לא יכולה לעמוד בזה. ואז המלך אמר לבן שלו, לבנים שלו, אני מבטיח לכם שאני לא אתגרש ממכם. אמרו לו, תשבע לנו, נשבע להם. אז אומר המדרש כך גם הקדוש ברוך הוא, ניסה את אברהם אבינו 10 ניסיונות. בניסיון עשירי בא אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, תשבע לי שלא תנסה אותי עוד יותר אף ניסיון. ונשבע הקדוש ברוך הוא שניסיון של עקדת יצחק זה ניסיון אחרון ולא ינסה אותו עוד פעם. ואז המדרש שואלים המפרשים ואומרים, הרי אחרי שיצחק, עקדת יצחק, היה עוד ניסיון ששרה אמנו מתה, ואברהם אבינו היה בצער ולא היה לו איפה לקבור אותה, ואחרי כן רואים עוד ניסיונות של אברהם אבינו. אז איפה השבועה של הקדוש ברוך הוא שזה הניסיון העשירי? אז שם חשבנו לבאר ולומר יסוד גדול, שכל יהודי יש לו 10 ניסיונות קיומיים. מה זה 10 ניסיונות קיומיים? כל אדם בחיים חייב לעבור 10 דברים קשים ביותר. כמו של אברהם אבינו היה עקדת יצחק, היה לך לך מארצך, כמו שאברהם אבינו על האור כסדים, כמו שאברהם אבינו עבר 10 ניסיונות, כל יהודי חייב לעבור 10 ניסיונות. וה10 ניסיונות האלה לוקחים את האדם, גמרת ניסיון, עלית בדרגה. גמרת עוד ניסיון, עלית בעוד דרגה. וכל אחד הניסיונות אצלו הם בצורה אחרת. כל אחד ההתמודדויות שלו הם התמודדויות אחרות. ומה זה ניסיון קיומי? ניסיון קיומי זה אדם מתי שהוא נמצא בבעיה, הוא מאבד את כל הכוחות שלו. אין לו כוחות יותר. כמו שאנחנו רואים בעקדת אצל אברהם אבינו, והאלוקים ניסה את אברהם. מה פירוש אלוקים? מידת הדין. מידת הדין ניסתה את אברהם. מה זה מידת הדין? כל מה שעשה אברהם לא היה לו כוחות להתמודד עם כלום. מתי שיש ניסיון קיומי זה מידת הדין. ניסיונות יומיומיים זה דברים שיש איתו כוח להתמודד איתם. אברהם אבינו שרה נפטרה, אפילו שזה דבר חמור וקשה, אבל לא היה לו אלוקים ניסה את אברהם. לא היה מידת הדין על אברהם שאברהם איבד את הכוחות שלו. יכול להיות שניסיון שהוא לא קיומי יהיה יותר גדול ויותר קשה מניסיון קיומי, אבל יש כוח להתמודד איתו. אדם יכול לעבור ניסיון קיומי קטן שאין לו כוח להתמודד איתו. לפעמים אדם יש לו כאב ראש ובשבילו זה ניסיון קיומי החמור ביותר שיש. ולפעמים אדם יש לו סרטן, ובשבילו זה לא ניסיון קיומי. למה? כי בכאבו שיש לו, שם זה ניסיון קיומי, כי אלוקים ניסה את אברהם מידת הדין אצלו, ומה שהוא מנסה לעשות זה לא פותר לו את זה. ולפעמים יש לאדם חס ושלום סרטן, אבל הוא הולך לרופא, ואין עליו מידת הדין, והוא כן רגוע בזה. מידת הדין והניסיון הקיומי היא במידה ובמסורה ובמשקל, על פי האלוקים ניסה את אברהם כמה יש לו סייעתא דשמיא וכמה כוחות יש לו או אין לו. אם כך, יכול להיות אצל אדם ניסיון קיומי קטן ביותר, ואצל השני
זה לא ניסיון קיומי, אלא ניסיון הרבה יותר קשה, והוא ניסיון יומיומי. הניסיון הקיומי הוא על פי הכוחות של האדם. הניסיון הקיומי, על פי האלוקים ניסה את אברהם, כמה יש עליו אלוקים, מידת הדין שמנסה את אברהם. זה ניסיון קיומי. וניסיון יומיומי יכול להיות קשה ביותר, אבל יש לך כלים לפתור אותו. יש לך סייעתא דשמיא, קדוש ברוך הוא איתך. יש לך סייעתא דשמיא, קדוש ברוך הוא איתך, פחות קשה לך. זה לא ניסיון קיומי. ואדם צריך לדעת, מתי שהוא עובר ניסיון קיומי ועובר אותו, הוא עולה דרגה למעלה. הוא נהיה מישהו אחר, הוא נהיה דבר אחר, הוא נהיה עולם אחר, הוא נהיה כוחות אחרים, הוא נהיה תפיסת עולם אחרת, הוא נהיה... וקורא לך שם חדש אשר פי השם יקובנו. אדם נהיה מציאות אחרת. וזה 10 דברים שאדם עובר. כמו שהבעל שם טוב אומר, בני ישראל במדבר עברו מבית מסעות, 42 מסעות. ו-42 מסעות האלה כל יהודי בחיים חייב לעבור 42 תחנות, כך כל יהודי חייב לעבור 10 ניסיונות קיומיים שחייב לעבור אותם. אי אפשר לא לעבור את 10 ניסיונות קיומיים. כל יהודי במשך חייו עובר 10 משברים, ואפשר לדעת כמה זמן כל משבר לוקח. כמו שאנחנו רואים, לך לך מארצך, הניסיון של אברהם אבינו, לך לך, היה 65 שנה. ניסיון ארוך 65 שנה היה לאברהם אבינו. כל ניסיון יכול להיות גם שבוע, יכול להיות יום ניסיון של ניסיון קיומי, יכול להיות גם 65 שנה. אדם לא יודע מה זה ניסיון קיומי, כמה זמן הוא לוקח, אבל איך הוא ידע מה זה ניסיון קיומי? על פי הכוחות שהוא מרגיש שאין לו להתמודד. פונה ימין, דלת סגורה, פונה שמאל, דלת סגורה, מסתכל ישר, דלת סגורה, כל הדלתות סגורות, כל הדלתות סגורות, זה ניסיון קיומי. אם כך, נבוא ונשאל, היום חשבנו והתעמקנו, טוב, אנחנו כבר דורשים את זה 7 שנים, עניין של ניסיון קיומי, שכל הדרכים, הכל סגור. אבל איך בכל אופן מנצחים ניסיון קיומי? אדם שעומד במשבר של ניסיון קיומי, איך הוא עובר אותו, איך הוא לא נכשל, איך הוא לא נופל, איך הוא עובר ניסיון קיומי? חשבנו לבאר ולומר יסוד גדול. הסתכל בשתי דברים גדולים ועקרוניים שהיו בעולם. דבר אחד, אברהם, אדם הראשון, קדוש ברוך הוא בורא את אדם הראשון, מכניס אותו לגן עדן, אומר לו, אל תיגע בעץ הזה, לא תיגע בו. מה עושה אדם הראשון? אשתו משכנעת אותו, הולך ואוכל מהעץ, מביא מיטה לעולם. הניסיון הראשון הזה, המשבר הראשון הזה של האדם הראשון בעולם אברהם אבינו, מה הוא היה? ניסיון קיומי. השם אומר לו, אל תיגע בעץ, אל תאכל מהעץ. מה עושה אדם? נכשל ואוכל מהעץ. אדם הראשון ודאי באותו רגע עבר משבר של ניסיון קיומי קשה, שאלוקים ניסה את אדם הראשון, אין לו כוחות. איך אדם הראשון כן היה יכול לנצח את הניסיון הזה? הרי הקדוש ברוך הוא לקח לו את הכוחות. איך כן היה יכול לנצח את הניסיון הזה? בדרך אחת. אם אדם הראשון היה יושב וחושב ואומר, אני חייב לגוע בעץ, חייב לאכול מהעץ, איך היה יכול להימנע לא לאכול ולא לגוע? אם הוא היה חושב ואומר לעצמו, אלוקים ברא אותי לפני כמה שעות, אלוקים עשה לי, איפה הכרת הטוב לאלוקים? אם אדם הראשון היה חושב על הכרת הטוב, הוא לא היה חוטא. מה היסוד להציל את האדם בשעות של ניסיון קיומי לא לחטוא ולא ליפול? מחשבה על הכרת הטוב. אם אדם יש לו מחשבה על הכרת הטוב, הוא לא ייפול בניסיון קיומי. וכל בעיה בחיים, תחפש שם את הכרת הטוב, אתה תמצא הכרת הטוב ומזה תוכל להינצל. מישהו עשה לך רע, אתה רוצה להחזיר לו רע. אין בעיה, אתה צודק, אבל אם תחזיר אתה נופל בניסיון קיומי. מה אדם יחשוב? אני צודק, אבל פעם הוא עשה לי איזה טובה, עכשיו אני לא אחזיר לו רע. יחשוב על הטוב, הכרת הטוב בכל בעיה. ועל ידי שאדם חושב על הכרת הטוב בכל בעיה, הוא נמנע מליפול בניסיון קיומי. מה הסיפור השני שאנחנו רואים? יוסף הצדיק. אשת פוטיפר באה להחטיא אותו יום יום. הגמרא אומרת כמה זמן היה ניסיון של יוסף עם אשת פוטיפר? שנה, 12 חודש. כל יום היא הייתה באה, הגמרא אומרת, בבוקר לובשת בגדים להחטיא אותו, בצהריים מחליפה לבגדים אחרים, בלילה לבגדים אחרים. 12 חודשים. מתי שהיא ראתה שהיא לא מצליחה, נתנה לו כסף, סכום עצום של כסף, תחתה איתי, אומר לה לא. חזל אומרים, היא לקחה ברזל ושמה לו בגרון. אם יוריד את הראש, ידקר בגרון, שיסתכל עליה. יוסף, מה עונה לה כל הזמן? איך אני אחטא לאדוני, שאדוני שם אותי בבית הזה, ונתן לי את הכל בבית, איך אני אעשה את זה לאדוני? איך יוסף הצדיק ניצא לו ליפול בחטא של אשת פוטיפר? על ידי דבר אחד, הכרת הטוב. אם הוא לא היה חושב הכרת הטוב, הוא היה חוטא ונופל עם אשת פוטיפר. אם כך, מה הכוח לעמוד ולהינצל בניסיון קיומי? כוח אחד, הכרת הטוב. תחשוב על הכרת הטוב.
איך אני אחזיר לאדם שעשה לי טוב, רע? אם אתה חושב על הכרת הטוב, שם ניצלת מניסיון קיומי. מי שמחפש להינצל מניסיון קיומי, יש לו דרך אחת להינצל מניסיון קיומי. תחשוב על הכרת הטוב. אדם היה עם אישה, היה חי איתה, או היה שידוך שלה, לא משנה מה. פתאום ניסיון קיומי, הכל נחרב, הכל התקלקל. ריב גדול, תשב, תחשוב על הכרת הטוב, כמה יזרה לי פה, אפילו בדברים קטנים. תעצור בזה, שם הכל ישתנה. אדם יש לו שותף, רב איתו, ריב גדול, ניסיון קיומי, הוא גנב לי כסף, הוא עשה לי, הוא גרם לי, הוא פשע, הוא חטא, אבל איזשהו מקום ודאי אתה יכול לדון אותו לכף זכות. הכרת הטוב, שם אתה עוצר, שם ניצלת. כל דבר בחיים שיש בחיים של האדם, תחפש את הכרת הטוב, תחפש בכל עניין הכרת הטוב, שם תנצל, לא להידרדר ולא ליפול לניסיון קיומי. מי ששומר על עצמו מניסיון קיומי, איך הוא יכול להתנצל? הכרת הטוב. ורואים עד איפה הכוח של הכרת הטוב. אפילו אם אתה בסכנת חיים, תשמור על הכרת הטוב. ממי לומדים את זה? מיוסף הצדיק. אשת פוטיפה רוצה להחטיא אותו. מה עושה יוסף? צריך לקום ולברוח. אם תופסת אותו בבגד, אומר יוסף, איך אני אמשוך את הבגד מהיד שלה והיא הבעל הבית שלי? איך אני אפגע באישה שהיא הבעל הבתית שלי? מה עושה יוסף? הכרת הטוב לא מושך לה את היד, משאיר את הבגד אצלה. תמשוך את הבגד, תברח. זה ראיה שמסכנת אותך. זה ראיה שיכולה להרוס לך את כל החיים. אומר יוסף לו, הכרת הטוב, אני לא אפגע בה, משאיר את הבגד שם. למה? הכרת הטוב. בני ישראל יוצאים ממצרים. פרעה רודף אחריהם להרוג אותם. מה הם צריכים לעשות? להסתובב ולהילחם עם פרעה, לריב איתו, להציל את החיים שלו, שלהם. מה אומרים בני ישראל? היינו עבדים שלו, אכלנו שם, שתינו שם, הכרת הטוב, אנחנו לא נלחמים עם פרעה. מתים במדבר, מתים, אבל לא נלחמים עם פרעה. אפילו מקום שיש לך סכנת חיים ליד הכרת הטוב, תיזהר מהכרת הטוב. הכרת הטוב...